שלום, אני אלבר אנקונינה מרמת מגשימים. זאת אשתי שולי אנקונינה מרמת מגשימים גם. ואנחנו אישית מגדלים פירות קיץ. יש לנו שלושה ילדים, שני בנים ובת. אנחנו ביום ראשון האחרון התאמנו ביחד עם קאבה בחילוץ נפגעים מתוך רחם, כולל הדגמה של חיתוך הרכב, איך מוציאים את הפצוע, כל מה שצריך בשיתוף עם קאבה. קאבה כל כך היו שמחים שאיחוד הצלה פנה אליהם לתרגל את זה, מה שהם לא רגילים אליו. ולצערי הרב, יומיים אחרי זה הייתי שותף לתאונת דרכים, ששם היינו צריכים לחלץ את הפוגעת, נפגעת, מתוך רכב לפיד. כמובן שכונני איחוד הצלה הם אלה שהגיעו ראשונים וחילצו את התנועה מתוך הרכב. מקרה שחשוב לציין אותו, בזכות האימון שלנו, לפני כחודש, ארבעה חבר'ה צעירים נלכדו עם רכב בתוך מים סוערים בחציית הסמך עם נחל אלעל, ומכיוון שראינו את התמונות שהם רטובים והמים קפואים, אפילו שזה היה ערב שבת ושעה לפני שבת, יצאנו לחלץ אותם והוצאנו אותם משם והעלינו אותם בבטחה למקום חמים ונעים עם כניסת השבת. אלה היו אישיות של הצעצעים, היו אקסטיין.